יום יום שכל נשמה יש לה עבודה פרטית, כל נשמה שיורדת לעולם הזה יש לה משימות מסוימות, משימות מיוחדות, בנוסף לזה שכולנו צריכים לשמור את המצוות ולקיים, לכל אחד יש איזה עניין מיוחד וכפי טיבה ועניינה. זאת אומרת בשמיים, איך שדיברנו הרבה פעמים בשמיים, הגמרא אומרת שבשמיים לפני שהנשמה יורדת לעולם הזה, יש מלאך שממונה על הנשמות ושואל את הקדוש ברוך הוא, כל נשמה זו מה התפקיד שלה בעולם, לפי זה הוא יכניס לה ארגז כלים, תכונות מיוחדות שתוכל לעבוד בהם דרכם את לקיים את המשימה. אבל אנחנו הרי לא יודעים את המטרה שלנו. אז כתוב, אומר הרבי, כתיב מאויבי תחכמני, מהטיות הרעות שמרגיש במידות הטבעיות, כשמדם מרגיש שיש לו דברים, שיש לו משימות, יש לו לא משימות, יש לו נטיות לדברים רעים, משיכות לדברים, אז הוא יבין ששם זה הניסיון שלו. זאת אומרת, פה זה התפקיד שלך, להתגבר עליהם. מזה מתחכם ויודע איך לחלחל לתיקון מידותיו ושיבוט הכוחות שלו בעבודת השם יתברך. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא עוזר לנו כשנגלה מה התפקיד שלנו. לכל אחד הוא נותן לנו איזה תכונות מסוימות שבהם יש לנו הרי את הבחירה. אז איפה אני אגלה מה התפקיד שלי? וזה שאני יודע על מה אני צריך לתקן ברע, אז אני יודע גם כמו מה התפקיד שלי לעשות בטוב. בהלכה אנחנו עדיין בפר... מה אני צריך לתקן ברע, ואז אני... לא, כשאני רואה את הרע, סימן ששם יש לי את הניסיון, שם זה התפקיד שלי. בהלכה אנחנו בהלכות פסח עדיין, בהלכות ליל הסדר, אז אנחנו, אחד הדברים שצריך לעשות בליל הסדר, שונה מכל השנה כולה, זה שצריך לאכול, לפחות הגברים צריכים לאכול בהסיבה. זאת אומרת, אוכלים את האוכל ומסיבים לצד שמאל. ויש דברים שמחייבים לאכול, לאכול אותם בהסיבה, שזה ארבע כוסות צריך לשתות בהסיבה, הכזית מצה שאנחנו דיברנו עליה, שבן אדם צריך לאכול כל, לפחות כזית מצה, יש כאלה שמאכולים יותר מכזית, אז את זה צריך לאכול בהסיבה, את הקורח אוכלים בהסיבה, את הפיקמון אוכלים בהסיבה. למה? למה הדברים האלה? לפי שכל אלה, כל הדברים שאמרנו, הארבע כוסות, הכזית מצה, הקורח והפיקמון, הם זכר לגאולה וחירות. המצווה הזו קשורה רק לגברים, לא לנשים. יש, במנהג חב"ד זה ככה, יש מנהגים אחרים, לפעמים צריך להזכיר אותם. יש מנהג, אני יודע שאצל ספרדים יש מנהג שגם נשים לפעמים עושות את הסיבה. איך כתוב? במה נשתנה כתוב כולנו מסובים, לא כתוב רק הגברים מסובים. אז יש כאלה שטוענים שכולם צריכים להיות מסובים, אז כל אחד שילך לפי המנהג שלו. יש דעות אבל שאומרים מה קורה אם בן אדם לא אכל בהסיבה, האם הוא צריך לאכול מחד עוד הפעם או לא. זאת אומרת, אדם אכל את המצה לא בהסיבה, הוא יצא ידי את חובת הכזית מצה שהוא צריך לאכול, או שהוא צריך עכשיו לאכול מחדש עוד כזית מצה בהסיבה. יש בזה מנהגים שונים, כל אחד שילך לפי המנהג שלו. חשבתי מסובים זה הכוונה יושבים. לא, בהסיבה. לא, זה הבדל בין עברית ללשון הקודש. טוב. בתפילה אנחנו במזמור לתודה, אז בסוף מזמור לתודה כתוב בואו שעריו בתודה, חצרותיו בתהילה, הודו לו ברכו שמו. אז יש פה בואו שעריו ויש חצרותיו. מה זה שעריו? מה זה חצרותיו?
מה זה בור שערה בתודה? אנחנו אומרים את זה כל יום. נגיע לשערים שלו. מה זה השערים שלו? שערים, פתחי עולם, פתחי שמיים. אז אנחנו יודעים שיש מושג שנקרא שערי בינה. אז בואו, זאת אומרת, תבואו לעניין מתוך הבנה. שערי בינה זה הבנה, בינה זה הבנה. אז בואו שעריו בתודה. את התודה שאנחנו אומרים לו, לא רק סתם שאנחנו אומרים תודה. יש אחד שאומר, תגיד תודה. ויש אחד תודה שאתה מתוך הבנה, שאתה מבין על מה את אומרת התודה. אז בואו שעריו בתהילה, חצרותיו, מה זה חצרותיו עכשיו? מה? חצרות שלו? כן, מה זה חצרות שלו? זה סימבול, סימבול. מה זה חצר? מה זה לבית? לבית צריך להיכנס, צריך לעשות אפוינטמנט. לחצר אפשר להיכנס ככה וגם כן בלי... אפשר להתפלח. בדיוק. אז גם אם אנחנו לא מבינים הרבה, גם אם אנחנו לא מבינים הרבה ב... אין לנו הרבה הבנה ב... כי הנה, עובדה, זה דבר שאנחנו אומרים כל יום, ואף אחד לא חשב, אני לא יודע כמה אנשים חשבו ששעריו זה הכוונה של שערי בינה. אנחנו אומרים את זה כל יום. אז בכל אופן, חצרותיו, גם כמתגנס ככה, תבין לך... להיות בבקיאד. בדיוק. זה הכוונה של העניין. שלנו יום טוב, בשורות טובות. אמן. טוב, טוב.